כך שונאים את המשטרה? למה הם שונאים את שלטון החוק? כי הם בעצמם או שהם נחקרו, או שהם נחקרים, או שהם יחקרו בקרוב. יושבים פה היום חברים מהממשלה, שבממשלתם יושבים אנשים שנגועים בשחיתות, באופן העמוק ביותר, ובראשם ראש הממשלה. אני אעבור איתכם על כמה מהשמות. בהסכמים הפוליטיים ביקשו חברי הכנסת מבלי להגיד לאן הם מעבירים את הכסף. אורן חזן קיבל 10 מיליון שקלים מהקואליציה הזאת כדי להצביע. מיקי זוהר קיבל 40 מיליון שקלים מהקואליציה הזאת רק כדי להרים את היד. נאוה בוקר 10 מיליון שקלים, אגב היא מעבירה את זה לחבר שלה בליכוד. בגלל זה העברה הזאת נעצרה כרגע. דוד ביטן 40 מיליון שקלים, דודי אמסלם 40 מיליון שקלים, יואב קיש 32 מיליון שקלים. נגד אורי אריאל שר החקלאות יש דוח חמור ביותר של מבקר המדינה שמורה שם איך הוא תפר מכרזים לחברים שלו כדי להעביר כספי ציבור מהפריפריה לעמוד עמותות של הבית היהודי במרכז הארץ, בשנקין, ברמת אביב ג', כאלה שעוסקות בשטיפת מוח בבתי ספר ובפעולות פוליטיות למען הבית היהודי. חבר הכנסת סמוטריץ', עוד דוח מבקר חמור שפורסם ממש עכשיו, שמראה איך הוא דאג לכספים באופן סיבובי מקופת המדינה בשביל העמותה הפרטית שבראשה הוא עמד. נפתלי בנט, שר החינוך, עמד בראש מועצת יש"ע כשגם היא כעמותה פרטית קיבלה כספים באופן לא חוקי על חשבון מענקים שהיו אמורים לעבור לביטחון של תושבי יהודה ושומרון, אבל הועברו לתעמולה פוליטית של עמותה פרטית מועצת יש"ע. שוב, לא חוקי, ביטן בחקירות. מנכ"ל משרד התקשורת, חקירות על מעורבות בפרשת בזק. קץ, חקירות שקשורות בתעשייה האווירית. ליברמן, שר הביטחון, לא צריך להרחיב. ראש הממשלה, פרשות 1000, 2000. מי יודע לאן נגיע? פרח לרנר, מלשכתו של ראש הממשלה כבר הודתה, היא כבר לא שם, הודתה כבר בעבירות של מרמה והפרת אמונים והורחקה מהשירות הציבורי. אלוביץ', מילצ'ן, עורך דין שמרון ומולכו, מקורביו הגדולים ביותר של ראש הממשלה בחקירות. מנהלי לשכת נתניהו, 4-5 מהם כבר, אם אני לא טועה, כבר או שהיו בחקירות, או שכבר הודו, או שנחשדים, או שהיו מעורבים בהטרדות מיניות. בר יוסף, המשנה לראש המל"ל, גם הוא בחקירות, ואני יכולה להמשיך ולהמשיך ולהמשיך. חברי הקואליציה הזאת שקועים עד צוואר בחקירות. כל בן אדם ישר שיושב כאן בחדר לא יכול לשתף פעולה עם ממשלה שכל החלטה שהיא מקבלת, היא מקבלת על בסיס אישי. זה כבר מזמן לא ימין ושמאל. זה מזמן כבר לא מריבות פוליטיות על עמדות, על תכנים, על מה החזון שלנו למדינה. עכשיו הדרישה היא כל כך בסיסית וכל כך עמוקה, תודה. שהמערכת הפוליטית תדאג למדינת ישראל, ורק במשפט אחד, אדוני, שיש לנו מערכת מושחתת, זה פוגע בנו בכל יסודות המדינה, זה פוגע בשלטון החוק, זה פוגע באינטרס של החברה הישראלית, זה גורם לכך שתקציבים לא מועברים לחברה הישראלית, לא מועברים לטיפול בעוני, לא מועברים לנכים, וזה פוגע בביטחון שלנו, כמו שאנחנו רואים בפרשת הצוללות ורואים יום-יום. ככה אסור שיתקבלו החלטות. כל מי שיושב כאן, אני מבקשת מכם, תצביעו איתנו, אי אמון בממשלת השחיתות. מגיע לעם ישראל ממשלה שדואגת לו.